הם עמדו איתנו, נלחמו איתנו, נפלו איתנו. הדרוזים הם אחינו, ועכשיו אחינו נטבחים. בסוויטה שבדרום סוריה, מעל 1,400 נרצחו, יותר מ-70 נחטפו, כפרים שלמים נותקו, בלי מזון, בלי חשמל, בלי תקווה. זה קורה עכשיו, ממש מעבר לגבול שלנו. והעולם שותק. אבל אנחנו, העם שיודע מה זה טבח, מה זה השמדה, מה זה שתיקה, לא יכולים להרשות לעצמנו לעמוד מהצד. זה מבחן מוסרי, לאומי, אנושי. אחים אנחנו, בלב ובדם. אנחנו רוצים להראות לעדה הדרוזית שאנחנו איתם, לשבור את השתיקה ולסייע למטה האזרחי הדרוזי שפועל בשטח 24/7. כדי להציל חיים, להחזיר תקווה ולזכור מי אנחנו באמת. הקליקו לתרום עכשיו ויהיו חלק מהסיוע והתמיכה.